אתמול היה שלום בשלום. היינו להשניה לו, כן. אתמול היה שלום, אתה יודע שלום נפטר. איך? לא? לא. זה כדי, אם באת לי כאן רק לשמוע את זה, זה כבר שווה. אני הייתי מבין ביתו, שלום בשלום. ממש, גם לשאלות ותשובות, גם ל... חבר עדי אבני רב שלכם, אין כהנא ושל שלום, אין כהנא ושלו, אין. הענה ושל רוח, הענק בתורה, הענה ושל רוח. הילדים שלו עשרה, כולם בצרפת. יש פרופסורים, הבן שלו, שמה ידועים. יש לב, יש לב, והגדול... הוא עושה תמיד פיסה וספר. זה פיסה וספר, ספר בן שלו. והנה הפיסה החרומה, זה לפני 23 שנים. לא, לפני 16 שנה או משהו כזה. בא הבן שלו, אברהם, אבי אברהם, בא, מוקדם, כדי לקחת אותו. היה שבת עשירי. שבת היה עשירי. כן. לחודש. לקחת אותו מיום ראשון בבוקר, לטוס. אתה שומע אותו? כן. בשלום על השלום. ישב בשבת. עשה סעודת יד המלך. התחיל לפייס. הסרם של בן דוד חסין. הסרם של בן דוד חסין. כן. זה לפייט אותם. לפייט אותם. ירד השכים מלמעלה כאודם. כבוד הרבה, זה פיסח. הוא שבת. אמרו לו, אני זוכר בימי את השירים האלה, אני רוצה לעבור עליהם. לקראת פסח. כן. שרשה עד חסות הלילה. שלום, בבקשה. הרב דוד אלבז ביקש לברך אותו. בן שלום שעץ, ישן. בבוקר הוא תמיד היה מספיד שגם מנקי את עצמו. הוא מתרחץ. מתרחץ מלמטה. כן. אין דרכו ככה. הוא יסע מבוקר, יסע מהשירותים, אמר לו להבין אברהם, אני לא יודע מה יש לו, לא מרגיש לו, כלומר, תניתח אותי, מה מרגיש לו? לקח אותו למיטה שלו, שניות, עשה מעינה ובדך. מיטת נשיקה. שניות. היה מקרה, היו... גם רבי שלמה אמר עליו שלום שהיה בירושלים גם כן, זכר לטוב שלא היה בירושלים, היה מאותו שבת בירושלים. והיה לו בית, קנה בית ברחביה, מקום שעה שלי. התגדול. יש לו ספרייה עצומה. והוא מתפלל שם, בחול מתפלל יחיד. כן. בשבת באים, באים תלמידי החיים, עושים לו מניין וכולי, עושים לו. כן. יש לו ספר תורה. הם באו מישיבה וחצי להתפלל, עשו לו מניין שם עכשיו. וואי, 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 וואי. באו אחר כך רופאים וכולי. אז שקראו, כשגמרו את התפילה, אמרו עליו עליו, שאני עומד. כלומר, בלי זה אחד. הרב אמר, שרו, אמרו את הפיוט, אדון עולם. אז
הרעות על העולם, בלחד של שלום, בלחד שהיה בשלום. בלחד ואחד, לא שמעתי. אדון עולם אשר מלא, תרם כה, יסר נברא, איפה הקול שלי? הקול שלי הלך לפני 35 שנה. הרופא אמר לי שהמיתרים שלי עלה עליהם שזה הסתירו. עכשיו רבי שלום משאש היה בא לבית שמש כל הזמן, כל שנה. אפילו שלמה. שלמה. אה, פרץ. שעושה... הילולת רבי יונתן בן עוזיאל. אהבה. תמיד הייתי איתו. הרב גם היה מדבר איתו עם הרב משאש בעניינים של ה... ודאי, ודאי. יש לי הרבה תשובות איתו. כל הפתרון של... של פסולי חיתון של ממזירים. רובם הוא פתר אותם. רובם. אבל הוא היה מיוחד במינו בכל הדין, כל המעלות. כן, כן. היה אצלי כמה פעמים, נצטרך היה אצלי, כן. היה אצלי. לפני שאתה קצת מזין. זה המלח גסר. אה, זה נתן לי. לא, שאתה רוצה לשים בסקיות את זה. איפה הסקיות? הנה, איפה. זה. בסדר. הנה, הסקית הזאת, נתראות. אני אבוא לך בארבע. תסתכל בלכת שמעון, סליחה בלכת שמעון. כן. אז אני הייתי נגדו באיזה עדות שהיא, עדו שהוא מצא אותה בחוץ לארץ. אז זה לא אחד לי, כי אחד התחתן עם אחד. התחתן עם אחד, גרש אותה. אחר כך לקח איתך אותה, לקח אותה. זה פה גידושה. הלכו לי את ילדים. הביאו חמישה ילדים. וואי, וואי, וואי. זה אחרי שהביאו חמישה ילדים, הלך לבית דין, כאילו להתחתן איתו. להתחתן. בית דין ברבנות. הרבנות רשמו אותם. אחר כך היינו בגירושים. ‫או שזו תחת אשתו. ‫אז קראו לו, אמר, מה אתה עושה? ‫אבל... מה אתה עושה? ‫החזירו את הממזירים. ‫לפני, החזירו את הממזירים. ‫לקח שנים, ‫בא הבן הראשון להתחתן, ‫מוציא את עצמו בין פסולתים, ‫כי את היום מוציאים. ‫כן, ברשימה. ‫-כל פסולתים, רשימה. ‫פסולתים זה פסולת. ‫ואז צעקה לי, בבית, ‫איך, למה אני פסולתי, ‫למה אני לא יכול להתחתן? ‫היה איזה רשע, עורך דין, ‫טוען רבני, שהיה גר איתה בסביבה, ‫והיה, מה, בסדר, ‫אבא שלו, שהיה עדיין, ‫אבא של החי, אמר, ‫הבת מסע אותה, הוא בטינוסיה, ‫מסע אותה ברחוב. מסע אותה ברחוב. יפי, מסע אותה ברחוב. ואז אני פתרתי לכם את הבעיה. שמריקו עדים, שמריקו אותם, הלכו לי בדין בתל אביב, בדין, ואו לי, אמרו להם, אנחנו לא נשמע אתכם שאתם יכולים בדין הגדול. אתם יכולים בדין הגדול. ‫זרקו אותה לבית דין הגדול. ‫עד שהרב עובדיה יוסף רצה לצאת לגמלאות, ‫אז שלח מכתב רבי שלום. ‫אמר לו, התיק הזה אצלך, ‫קדם בו, ‫אבל תשתתף איתך את הרב של בית שמש, ‫כי אצלו היה מעשה.
אז כתב לי בישר, מה זה? מכתב באותו מתוכה, מתוכה, מתוך נכת שמעון. כתב לי שאני עושה, בסדר. הלכתי לבידים, לבוא לבידים, הלכתי לבידים, אגו העדים, רואה כרגע שקרים. האישה נאמר לי, לאבא שלה, שני טיפוס ביניים. אני לא מאמין להם, לא מאמין להם. טוב, אני חזרתי מבידים למשרד. ‫הפסתי, הוצאתי את התיק שלו, ‫שהתחתן עם האחרון. ‫הוצאתי את התיק שלו. ‫מה אני רואה? ‫אני רואה אחד שאני מכיר אותו, ‫אז, אני 56 שנים בבית שמש, ‫שמכיר אותו אז. ‫שהיה עובד בשבת. ‫איפה עובד? מחסימה. ‫היה חוצב. שבת. אחד ספרדי, זה אחד העדים, אחד העדים. אחד העדים. עכשיו, לקחתי את העד הזה, העד השני, ידידו, נפטר. נפטר. נשאר רק עד אחד. עד אחד זה העד הקסוס. היה עובד בשבת. אז הביתי אותו, אמרתי לו, איך אתה? מה הכהן בבית הקברות? איך אתה מעיד כאן עליהם שהם התחתנו וכו' וכו'. אמר הרב, הרב, היה את החבר שלו, לקח אותי בתור עד. בסדר. אחד מנינו, אני הביתי שמה, אני פושקים, אבל לפי המרן אין קידושים. חבא, ברוך חבא, בבינה. שיב, אתה הראשון. תעשה לי רק מכירת חמץ. זה פה? תעשה לי רק מכירת חמץ, תעשה לי פנטסטי. כל מה שאתה רוצה. זה יהודי יקר.